וידבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור נשאו את ראש בני קהת מתוך בני לוי למשפחותם לבית אבותם מבין 30 שנה ומעלה ועד בן 50 שנה כל בא לשפה לעשות מלאכה באוהל מועד זאת עבודת בני קהת באוהל מועד קודש הקודשים ובא ארון ובנו בנסוע המחנה והורידו את פרוכת המסך וחיסובה את ארון העדות ונתנו עליו כסוי עור תחש ופרסו ורד כדיל תכלת מלמעלה ושמו בדאו ועל שולחן הפנים יפרסו ברד תכלת ונתנו עליו את הקערות ואת הכפות ואת המנקיות ואת פרסות הנסך ולחם התמיד עליו יהיה ופרסו עליהם ברד תולעת שני וכיסו אותו במכסה עור תחש ושמו את בדאו ולקחו ברד תכלת וכיסו את מנורת המאור ואת נרותיה ואת מלקחיה ואת מחתותיה ואת כל כלי שמנה אשר ישרתו לה בהם ונתנו אותה ואת כל כליה אל מכסה עור תחש ונתנו על המות ועל מזבח הזהב יפרסו ברד תכלת וכיסו אותו במכסה עור תחש ושמו את בדאו ולקחו את כל כלי השרת אשר ישרתו בם בקודש ונתנו אל ברד תכלת וכיסו אותם במכסה עור תחש ונתנו על המות ודשנו את המזבח ופרסו עליו ברד ארגמן ונתנו עליו את כל כליו אשר ישרתו עליו בהם את המחתות את המזלגות ואת היין ואת המזרקות כל כלי המזבח ופרסו עליו כסוי עור תחש ושמו בדאו וכילה אהרון ובניו לחסוף את הקודש ואת כל כלי הקודש בנסוע המחנה
ואחריכן יבואו ונכס לשאת, ולא יגיעו אל הקודש ומתו אלה מסע ונכס באוהל מועד. ופקודס אלעזר בן אהרון הכהן, שמן המאור מוקטורת הסמים ומנחס התמיד, ושמן המשחל פקודס כל המשכן וכל אשר בו בקודש ובחלב. וידבר אדוני אל משה ואל אהרון למור, אל תחריתו את שבט משפחות הקהתי מתוך הלויים, וזאת עשו להם וחיו ולא ימותו ברשתם את קודש הקודשים. אהרון ובנו יבואו ושמו אותם איש איש על עבודתו ואל מסעו, ולא יבואו לראות כבלע את הקודש ומתו. וידבר אדוני אל משה לאמור, נשא את ראש בני גרשון גם הם לבית אבותם, למשפחותם מבין 30 שנה ומעלה, עד בן 50 שנה תפקוד אותם, כל הבא לסבו סבא לעבוד עבודה באוהל מועד. זאת עבודת משפחות הגרשוני לעבוד ולמסע. ונעשאו את יריעות המשכן ואת אוהל מועד, מכסהו ומכסה התחש אשר עליו מלמעלה, ואת מסך פסח אוהל מועד, ואת קלעי החצר, ואת מסך פתח שער החצר אשר על המשכן ועל המזבח סביב, ואת מפרם ואת כל כלי עבודתם ואת כל אשר יעשה להם, ועבדו על פי אהרון ובניו. תהיה כל עבודת בני הגרשוני לכל מסעם ולכל עבודתם, ופקדתם עליהם במשמרת את כל מסעם. זאת עבודת משפחות בני הגרשוני באוהל מועד, ומשמרתם ביד איתמר בן אהרון הכהן. בני מררי למשפחותם לבית אבותם, תפקוד אותם מבין 30 שנה ומעלה, ועד בן 50 שנה תפקדם כל הבא לצבא לעבוד
את עבודת אוהל מועד, וסוף משמרת מסעם לכל עבודתם באוהל מועד. קרשי המשכן וברחיו ועמודו ואדנו ועמודן החסר סביב ואדניהם ותדותם ומתרהם לכל כליהם ולכל עבודתם ובשמות תפקדו את כלי משמרת מסעם. זאת עבודת משפחות בני מררי לכל עבודתם באוהל מועד. ביד איתמר בן אהרון הכהן ויפקוד משה ואהרון ונשיאי העדה את בני הקהתי למשפחותם ולבית אבותם מבין 30 שנה ומעלה ועד בין 50 שנה כל הבא לצבא לעבודה באוהל מועד ויהיו פקודיהם למשפחותם 2,750 אלה פקודי משפחות הקהתי כל העובד באוהל מועד אשר פקד משה ואהרון על פי אדוני ביד משה ופקודי בני גרשון למשפחותם ולבית אבותם מבין 30 שנה ומעלה ועד בין 50 שנה כל הבא לצבא לעבודה באוהל מועד ויהיו פקודים למשפחותם לבית אבותם 2,630 אלה פקודי משפחות בני גרשון כל העובד באוהל מועד אשר פקד משה ואהרון על פי אדוני ופקודי משפחות בני מררי למשפחותם לבית אבותם מבין 30 שנה ומעלה ועד בין 50 שנה כל הבא לצבא לעבודה באוהל מועד ויהיו פקודיהם למשפחותם 3,200 אלה פקודי משפחות בני מררי אשר פקד משה ואהרון על פי אדוני ביד משה כל הפקודים אשר פקד משה ואהרון ונשיאי ישראל את הלוויים למשפחותם ולבית אבותם מבין 30 שנה ומעלה ועד בין 50 שנה כל הבא לעבוד עבודת עבודה ועבודת מסע באוהל מועד ויהיו פקודים 8,580 על פי אדוני פקד אותם
אותם ביד משה, איש איש על עבודתו ועל מסעו, ופקודם אשר סווה אדוני את משה.